שלום חברים, כאן ויקטור פרץ, היום אני אלמד אתכם איך להכין חתימה או מה שאתם רוצים, שזה קוראים לזה גרפיטי, לקונטר, למה שאתם רוצים. קיצור, בואו נתחיל, ניכנס לפוטושופ. יופי, נכנס. עכשיו כדי להתחיל חלון חדש, אתם עושים קובץ חדש, אישור, נפתח לכם. עכשיו אתם פה, אם אתם רוצים שאתם צריכים לכתוב, אתם לוחצים על T, על עוד T כאן, עושים ככה, תבחרו איזה שם שאתם רוצים, אני בחר, נבחר שם, ניקח פלייר. עם הדבר הזה אתם יכולים להזיז דברים, וכאן נראה מה אתם רואים, כן, יכולים להזיז דברים. אם אתם רוצים לעצב, אתם לוחצים פה, נכון, איפה שפלייר, יש לכם דבר גדול כזה כחול, אתם לוחצים על זה פעמיים, פה צללית, להוריד את זה לשתיים, כתוב לכם מרחוק להוריד לשתיים, נפתח, לא, להגדיל את זה ל-85, וגודל 10. ממליץ 10, שכך יהיה יותר יפה. נעבור לכאן, כיסוי מעבר צבע. בהתחלה לא יהיה לכם את כל זה, אז אתם צריכים להוריד לכם רק את זה. אז אני אשתמש עם זה. עם זה, ניקח את זה. יפה, עכשיו יצא לכם דבר כזה. עכשיו, אם אתם רוצים שיהיה יותר יפה, אז אתם פשוט עושים דבר כזה. דקה, בואו נזיז את זה. שים את זה כאן. אתם לוקחים עוד פעם את ה-OT. כדאי לכם להוריד את זה נגיד ל-60. תכתבו פה. The West Player. פלייר, תכתבו פה All King, מה שבא לכם תכתבו. דקה, יופי, עכשיו אתם לוחצים עוד פעם על הדבר הזה כדי להזיז את זה. אני מציע לכם לשים את זה כאן בערך כאן, לא, כאן. לוחצים על זה עוד פעם פעמיים, צללית, מרחוק לשים את זה 2, נפתח, להעלות את זה ל-85, גודל, לשים את זה על 10. יופי. כאן כיסוי מעבר צבע, לשים את זה, שיראו את זה יותר ברור, שים את זה על זה. יופי, עכשיו יוצא לכם דבר כזה. אם אתם רוצים לשים גם עוד משהו קטנצ'יק, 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 דקה, למה זה ככה? יופי, חץ על T ונוריד פה ממש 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 לקטן, נוריד ל-40, תכתבו פשוט T ו-M ונקודה. זה פשוט כל אחד עושה ושם אותו כאן. אם אתם רוצים גם את זה לעצב, אתם עושים צללית מרחוק 2, נפתח 85 וכאן 10. מה עדיף לכם לעשות את זה בדבר אחר? כיסוי מעבר צבע, ממליץ לכם לשים את זה נגיד על זה, שירו את זה יותר ברור. יופי, עכשיו החתימה שלכם מוכנה. ועכשיו אם אתם רוצים להשאיר רק את זה, אפילו לשים קעקוע, לשים מין דבר כזה יפה שיהיה פה, אתם הולכים למברשת כאן, עוד פעם אתם צריכים להוריד את זה. עכשיו הוא נבחר משהו יפה, משהו יפה, משהו יפה, משהו יפה, נראה, בוא נראה את זה.
יהיה לכם את זה, תעשי אפשור, לא קרה כלום. ובואו נוריד את זה כי זה יותר מדי גדול. עוד טיפה. עכשיו אם אתם רוצים, נגיד אם אתם עושים, אם אתם עושים ככה יצא לכם בצבע הזה, אז כדאי לכם ללחוץ על רקע. אם הרקע שלכם נעול, אתם עושים פעמיים מקש ימני, יפתח לכם דבר כזה, אתם עושים אישור, זה יוצר מהרקע שכבה 0. כדאי לכם לשים על שחור, אתם עושים פשוט ככה, בבקשה יוצא לכם קעקוע. ועכשיו אם אתם רוצים להוסיף עוד משהו ציצי קטן, עדיף לכם לשים עוד משהו. ועכשיו מה שאני אוהב לעשות זה להוסיף מלא דברים. ניקח את זה ויצא לנו חתימה כזאת. אם אתם רוצים לחתוך אתם לוחצים כאן, לא סליחה, כאן אתם באים ככה, ופשוט זה מה שאין לכם, רק את זה ויוצא לכם חתימה כזאת. טוב, אז נראה שהבנתם, אז נתראה במדריך הבא. כאן היה ויקטור פרץ, תודה שצפיתם. ואם אהבתם, תעשו לייק, תגובה, אפילו תירשמו בתור מנויים בערוץ שלי. אז תודה רבה, כאן היה ויקטור פרץ, ביי.